השתתפנו במבצר ההר של אורדוס, הרודיון, שנבדק כמבצר הר עם עיר תחתונה, עיר מנעל, הנה, מחוז המנעל, תוכלו לראות שם בריכה, תוכלו לראות שם מנזר בנזנטי שנבנה אחר כך, תראו כמה היה הנוף יפה לירושלים. וכאן הוא בנה מבצר מאוד גבוה, כאשר, תוכלו לראות כאן, מגדל שמירה, כאשר המגדל שמירה, מה שאתם רואים, החלק הזה היה מלא. לאן אתה הולך? אוקיי. המגדל, המגדל, חברים, אני מדבר, אני עושה סרט, תשתקו לי. אנחנו יכולים לראות כאן את המגדל, סליחה על ה... זה איך ולא, אי אפשר להשתיק אותם אחרי. והמגדל מלא, הוא לא חלול. עליו תוכלו לראות עוד איזה 30 מטרים של מגדל מאוד גבוה. בפנים היה לו גן מלך, שזה מקום הפתוח לכם כאן. כאן בית מרחץ למשפחה שלו, כי בית מרחץ נוסף היה, היה לציבור למטה בעיר דחתית. כאן הגיעו רק אלו שיכלו, ש... הדבר, נפלתי, אתם ממשיכים, בוא נראה, כן, אתם ממשיכים, אז נפלתי. כאן יכולים לראות את הגן שלו, כאן, חלק מהקפלה, במקום הזה, במקום הזה היה טרקלין, פה הוא קיבל את האנשים, עירך את האנשים, אחר כך זה הפך להיות בית כנסת, בתקופת המרד. תקופת המרד הראשון והשני, המורדים השתמשו בזה, ועוד מעט אנחנו נרד גם בתעלות מיוחדות שנעשו לטובת זה. הרודיון. אם אהבתם את הסרט, ואתם יודעים שיש פלייליסט גדול של כל הסרטים של הרודיון, תהפכו להיות מנויים שלי. אתם התיירים שלי כרגע, כי אין הרבה תיירות בישראל. יש לי 18,000 סרטים, אתם בטח תיהנו מרבים מהם, ואם יש לכם שאלות, כל שאלה, תרגישו נוח לשאול אותי. אני רק רוצה לראות לכם איך זה נראה. הנה חצר הארמון שבו אני נמצא כרגע, עם הגנים. אז להתראות לכם בסרט הבא.